איך עוברים מלהיות קורבן ללהיות בציר הכוח? קורבן, מה היא אומרת? הוא יוצר איתי קשר כל הזמן, הוא מחזיק אותי, הוא מתנהג אלי לא יפה, אני תקועה בקשר הזה, אני כזאת טובה ונותנת, ומתנהגים אלי יפה, אני לא מבינה למה הדברים האלה קורים לי, איך אני תמיד אם לא פנויים, עם כאלה שלא רוצים, אם כאלה שלא מעריכים אותי, אני מסכנה, אני קורבן, אני טובה. מה זה לחזור לציר הכוח? זה להגיד, אני בוחרת בכל הדברים האלה. עכשיו, אולי אני לא מבינה כרגע, למה אני בוחרת בזה? אני צריכה לבדוק. אולי זה משהו בתת-מודע שלי שבוחר, ואני לא מבינה מה הסיבות שאני בוחרת. אני צריך לעשות חקירה. למה אני בוחרת אנשים לא אפשריים? תהיה מהר אנחנו נגיע למסקנה, כי אני בעצמי מפחדת מזוגיות. למה אני בוחרת כאלה שמתנהגים אליי לא יפה? למה אני מאפשרת את זה? כי אני אוהבת להרגיש קורבן, כי קורבן זה כיף, זה דרמה. אני רוצה להרגיש סתם אחת שמחפשת בטינדר. נורא משעמם, נורא עלוב. אני הכי מסכנה, איך התקשרה לך. את אמרה לי, אני המקרה הכי נורא שהיה לך. אני הכי סובלת, אני הכי קרובה. קורא... זה גם פאוור, זה גם אגו. יש סיבה שאני בוחרת. ברגע שאני אבין את הסיבות שאני בוחרת, אני אוכל לתת לי את זה בדרך אחרת. ואני לא חייבת לבחור בצורה הזאת, אני אוכל לבחור דברים אחרים. לכן הצעד הראשון... להפסיק להיות קורבן ולהבין למה אני בוחר. זה מה שאנחנו עושים בקורס של איג'אנט לזוגיות. קודם כל מבררים למה התת-מודע שלי בוחר לא להיות בזוגיות או כן להיות בזוגיות אם לא בלתי פנויים, או כל הדברים הצוואתיים שאני אומרת שקורים לי. למה התת-מודע שלי בוחר? יש לזה סיבה, וכשאני אבין. אני אוכל לבחור אחרת, או לפחות לעבוד על הדברים האלה, שיהפכו את הזוגיות למקום יותר בטוח, לזוגיות טובה, למקום בטוח בשבילי. ואני אתחיל לבחור אחרת. אז תפסיקי להיות קורבן, ותבררי למה את בוחרת. אז אנחנו עושים בקורס שלי, יש פה לינק לקורס, אם את תתיק בטיקטוק בטיק או באינסטגרם, יש לינק בפרופיל שלי. תרגשי את הקורס, ותביני למה את בוחרת וזה כבר חזרה לציר הכוח.